בוקר טוב לכולם. מסביב יום הסער וגם בתוכנו פנימה, כל אחד בליבו פנימה סוער. ואיך אפשר שלא? יש הרבה תהיות, הרבה דווקא בעת כזאת, במצב כזה, אפילו שזה ככה, לא היינו מעלים על הדעת, נגיד, שמתוך התנערות מעפר כזאת, התאוששות כזאת, התעצמות כזאת, של מאות אלפי לוחמינו בשדות הקרב, שזה לא יאומן כי יסופר, והורמה העטרה, היא קמה רוח בעם ישראל, להתנער מעפרו, לזקוף את קומתו, ללחום ולנצח. מחשבת הלוחמים, הנופלים הקדושים, הפצועים הרבים, יבדלו לחיים טובים, כל הלוחמים שעומדים על הרגליים ומוכנים להסתער על האויב. וגם הדברים נאמרו ביניהם, ונאמרים, ארדוף אויביי ואשיגם, לא אשוב עד כלותם. ומתוך כך לשחרר השבויים, קבץ את הנעדרים, להביא לקבורת ישראל לקדושי ישראל. לא בצורה כזאת שבעיני הגרועים של אויבינו כל אחד יכול להבין את הצורה סמרטוטית. כנראה שיש סיבות ואילוצים קשים מאוד לדבר. אף אחד לא יכול לעלות על הדעת ולחשוד באחד, יחיד ומיוחד שמחזיק את ההגה ועומד בראש כל המערכה, ראש ממשלתנו, שזה לכתחילה מה שהוא רוצה. ואני מניח שהבעלה הגדולה של הדבר, שכולם שואלים על מה ולמה, תן לגמור את המערכה, תן להסתער, ואנחנו כפסע בפני השמדת האויב בצפון הרצועה. כנראה נוסף גורם חדש פה בעניין, וזה נשיא ארצות הברית הבא. וכולנו מבינים שהמצב הוא מורכב, מסובך, לא פשוט. וגם במצב הזה צריך לדעת איך להתנהל ולתת את האמון ראש הממשלה שלנו,
נסתכל על העתיד הקרוב, על העתיד היותר רחוק, לפנינו מלחמה מאוד קשה. מלחמה של שנים, זה לא מלחמה של שנה וחצי, מלחמה של שנים. זו מלחמה על גאולת ישראל. כל ערה העולמי קם ועומד כדי לעקור את גאולת ישראל מכל צד ומכל כיוון. אנחנו תקום, הפלנו את זה, הוא קם לפה, הפלנו את זה, הוא קם משם. כי הקדוש ברוך הוא לא הזדכה על הרע שהוא ברא אותו. ויצר אור ובורא חושך, עושה שלום ובורא רע, כמו שהוא כותב ושולח לישראל בנבואה שנצרכה לדורות של הנביא ישעיהו, עדיין הקדוש ברוך הוא לא הזדכה עליו, וצריך לעמוד בעוז ובגבורה ולהתמודד מולו. ואני אומר, ובזה אני אסיים, לא תשמעו ממני פרשנויות וניתוחי מצב, והתישו פה, כדי שצריך לקנח תף, אני אוכל לקנח אותו, ולא כדי למחות את הדמעות. וגם אני פצוע, גם אני אב שכול. אז מותר לי לדבר. אסור לי לדבר. לא חושב שלאב שכול יש זכות לדבר יותר מאשר כל יהודי פשוט במדינה. מחילה. יש פה טעות יסודית שאני לא נמצא שם. אני אומר באופן ברור ולא על דעתי, על דעת נשיא ישיבתנו, הרב טאו שליטה, ומרן ראש הישיבה שלנו, הרב עמי, אנחנו חייבים להבין הרבה בכל הדברים ובכל נבחי המדיניות שאנחנו לא יודעים את סודות המדינה וגם לא באינטריגות פוליטיות כאלה ואחרות וכל זה. עושים את כל זה מחוץ לחדר הזה. אבל מישהו חושב שהוא יפיל את הממשלה הזאת בישראל, זה הניצחון הכי גדול של השטן. זאת דעתנו. אני אומר את זה על דעת במעמד שלושתם, על דעת שלושתם. זה יהיה הניצחון הכי גדול של השטן. חמאס, חיזבאללה, איראן, הסולטן הטורקי, השח הפרסי, ואני עוד לא יודע מדוע מצרים מכניסה למדבר סיני דיוויזיות. לא ברור לי למה הם לא איש מודיעין ואני לא במדים בצבא, אזרח פשוט, אני מרשה לפקוח חיים גם לכיוון הזה, משהו פה לא ברור מתרחש, ולכן צריך לתת לראש הממשלה שלנו לנהל את העניינים. איך אפשר ואיך אפשר ואיך אפשר, כן, גם אני שותק כולם צודקים. רק בדבר אחד לא, להפיל את הממשלה. אני לא יודע, אני לא זוכר טוב, אבל בתשנ"ב, אם אני לא טועה, או שהוספתי פה 10 שנים, 1992 למניינם, זה תשנ"ב, לא? סמ"ב. נ"ב. הופלה ממשלה, ממשלת ימין, בראשותו של יצחק שמיר. קיבלנו את אוסלו וחזקת אוסלו בריבוע עד היום, כולל החמאס ומה שאנחנו רוצים.